לאחר שהוסרו הגבלות המסחר בסין, שהיו נהוגות בתקופת מאו, נפתח מחדש הקשר אל המערב. שנחאי פתחה את שעריה ואימצה את כוחותיה לפיתוח תעשיות מתקדמות, שכר חוץ ובנייה אינטנסיבית מרשימה בעיצוב ובטכנולוגיות חדשות ביותר. פנים חדשות לשנחאי, הנקראת גם הפנינה של המזרח. השכר החופשי אפשר יצירת מעמד ביניים ומעמד חדש של עשירים. כוח הקנייה בעצום ניתנת אפשרות לרמת חיים שלא ידעו כמותה בעבר. שנחאי היא נקודת המפנה של סין המתחדשת. מטרופוליטן המונה כיום 17.5 מיליון תושבים. יש בה תשבץ מגוון של בנייה ישנה, שבתיה עומדים בפני הריסה, ומקדשי ארכיטקטורה בעיצובים מודרניים תופסים את מקומם. בניינים מונומנטליים כיצירות פיסול אומנותי פורצים אל השמיים כמכריזים על עוצמתה של העיר. מוקד המשיכה למבקרים בשנחאי הוא אזור פושי, הכולל את טיילת הבונד, על בנייניה המיוחדים שיש בהם עירוב של מזרח ומערב. לכל אחד מהבניינים באזור הבונד סיפור מרתק. טיילת הבונד מהפנטת באופייה, בעיקר בלילה. שנחאי היא עיר קרובה לים ומקושרת אליו באמצעות הנהר העובר בה. מרכזה מחולק לשני אזורים, אזור הפונדונג, מזרחית לנהר הוואנגפו, ואזור הפושי, מערבית לנהר. בניין הטלוויזיה, הנמצא באזור פודונג, הוא השלישי בגובהו בעולם וניסה לגובה של 468 מטר. המראה מרשים במיוחד בלילה כאשר צופים בו מטיילת הבונד. וכך נראה בסיס המגדל. בניינים שונים של חברות ענק שאת שמותיהם אנו מכירים ממכשירי האלקטרוניקה שבביתנו, נראים במלוא צבעוניותם מעבר לנהר. ושוב, בניינים מראשית המאה הקודמת מוארים בלילה בטיילת הבונד. לא רחוק מטיילת הבונד נמצא רחוב הקניות הארוך ביותר בעולם, רחוב ננג'ינג, אורכו 5 קילומטר. וכך הוא נראה בלילה, זוהר במלוא צבעוניותו.
משפחה סינית מאושרת היא משפחה שיש לה ילד אחד בלבד, והפסל הזה מדגיש זאת ברחוב ננג'ין. במעבר חד מן החדש אל הישן, העיר העתיקה של שנגחאי. בית התי המפורסם העומד על האגם. ורחובות קצרים ובהם חנויות אין ספור ומבקרים רבים. המוזיאון הארכיאולוגי בשנגחאי הוא שם דבר בעיצוב הארכיטקטוני שלו ובאוסף העשיר והנדיר של מוצגים. בכניסה אל המוזיאון. במבט של פרידה מהמוזיאון הארכיאולוגי העשיר ביותר בסין. בגדה המזרחית של נהר הואנגפו נמצא אזור פודונג, אזור הבנקים, גורדי השחקים, בניין הטלוויזיה וקומפלקסים של בנייני מגורים חדשים ומפוארים. Thank you.
זהו הבניין הגבוה ביותר בשנגחאי והשלישי בגובהו בעולם כולו. לפני העלייה לקומה העליונה חיכתה לנו ארוחת צהריים במסעדה המפוארת. וזהו הנוף הפנורמי של שנגחאי הנשקף מהקומה העליונה. בבניין ג'ין מאו נמצא מלון היאט המפואר. על אולם הקבלה שלו ניתן לצפות מהקומה העליונה במבט אל תוך הפיר. מרפסות החדרים עוטפות את פנים הבניין. ושוב במבט כלפי מטה, אולם הכניסה למלון. ביקור בארמון הילדים מסיים את ביקורנו בשנגחאי. במקום הזה מקבלים הילדים הקטנים שיעורי העשרה בחוגים שונים. הם לומדים מוזיקה, ריקוד, כתיבה קליגרפית, ציור ואנגלית. וכאן נסתיים ביקורנו בעיר שנגחאי, פנינת המזרח.